נעסוק היום בעניינה של שבת תשובה. הפרשה היא פרשת וילך, אבל אנחנו נתמקד בשתי פסקאות שרב צדוק מטפל בהן בעניינה, במהותה של שבת תשובה. נתחיל דווקא בשנייה, פסקה ו'. ואם נצליח, אז אולי נדלג אחורה לפסקה ה'. כדרכו, כשרב צדוק ככה הרבה פעמים כותב את זה בשתי פסקאות, אז הוא עוסק בשני היבטים, לפעמים גם בתוך פסקה אחת. מקווה שנכוון לדעתו. בבסיס מה שרב צדוק הולך להגיד כאן, זה שהשבת הזאת, שאנחנו נכנסים אליה, שבת תשובה, בדרך כלל, היא השבת הראשונה של השנה. זאת אומרת, זו הפעם הראשונה שאנחנו שובתים במהלך השנה, אחרי ראש השנה. ראש השנה מחזיר אותנו לתחילת הבריאה, לבריאת האדם. דיברנו על זה גם בראש השנה, גם לאכילה מעץ הדעת, לתיקון שלה, לידי תענית, על ידי אכילה בראש השנה. דברים שרב צדוק מדבר עליהם גם בפרי צדיק. והפעם הראשונה שאנחנו פוגשים שבת, שבת תשובה. בזמן הבריאה, על פי מה על פי מה שהתורה מספרת לנו, חז"ל מפרשים לנו, אז שבת נכנסה מיד אחרי ראש השנה. בסדר? ראש השנה זה היה יום השישי, בריאת האדם, ואז מיד נכנסה שבת. אצלנו לפעמים זה ככה, לפעמים ראש השנה עצמו הוא שבת, לפעמים זה כמו עכשיו, הוא רחוק כמה ימים. בסדר? אבל עדיין, השבת הראשונה, ככה מתחילה פסקה ה', שלא נמשיך אל תוכה, שבת הזה הראשון של השנה, שהוא שבת הראשון של הבריאה, כי בראש השנה נברא אדם הראשון, זה היה יום שישי, נכון? ומיד בשבת זה, שהוא השבת בראשית, שלאחר ששת ימי המעשה של הבריאה, הגן עליו השבת לאחר החטא. צריך ללמוד את הפסקה הזאת, למה הוא משתמש בביטוי להגן, אבל זה היה השבת שאחרי החטא, כי הוא חטא. ביום שבו הוא נברא הוא חטא, ושבת הוא כבר תשובה. בסדר? אותו עיקרון באמצע הפסקה ה' גם רב צדוק השתמש בו, אבל זה היה הבסיס של מה שאנחנו עסוקים בו. שבת תשובה היא השבת הראשונה של השנה, היא המפגש הראשון עם השבת, עם המהות שלה, עם העניין שלה, בשנה החדשה. זאת אומרת, בראש השנה חזרנו לתחילת הבריאה, להתחדשות החיים, והמפגש הראשון עם ערכה של השבת, עם מהותה של השבת, מתוך התחדשות החיים בראש השנה, מתוך המפגש של יראה, של המלאכה, של ריחוק, של קרבה, של ראש השנה, המפגש הראשון עם העניין של השבת, הוא קורה בשבת הבאה עלינו לטובה. בסדר? בפסקה ו', רב צדוק מתחיל את זה משאלה נוספת, שדרכה הוא יגיע לערך עניין של שבת בכלל, ומתוך זה לשבת תשובה. הנה חכמנו זיכרונם לברכה, תקנו שלא להתפלל בשבת תפילת 18 דחול, מפני שהן הבקשות שתחומות בין שלושת הברכות הראשונות לשלוש האחרונות, הברכות שבאמצע, הן בקשות על צורכי האדם, רפאנו, השיבנו, ברך עלינו. אבל, מקשה רב צדוק, ולכאורה הברכה הראשונה, דחול, שהיא ברכת אתה חונן לאדם דעת, וחונן ומתך חוכמה בינה ודעת, הודיעה בינה והשכל, כל עדה ועדה ונוסחה, שהמכוון הוא, מה הכוונה אתה חונן לאדם דעת? תן לנו שכל לאוניברסיטה. להיות לו הדעת האמיתי, להכרת התגלות הבורא יתברך שמו. כמו שנאמר, דע
את אלוהי אביך ועובדיו. על הדרך קיבלנו מרב צדוק הבנת המילים, פשוטה. אתה חונן לאדם דעת, להכיר אותך, מלמד לאנוש בינה, לשמוע את מה שאתה רוצה להגיד לו, וחוננו מאיתך חוכמה, בינה ודעת, להכרת התגלות הבורא יתברך שמו. הנה תראו כבר רב צדוק מתחיל להתכתב עם ראש השנה, שהיא, שמאיר, דיברנו על זה אתמול בשיעור בסוף סוף הימים, שהארת התגלות מלכות השם בלב, הארת נקודת האמת, זאת אומרת זה מכל מיני כיוונים. אבל ראש השנה זה היה מפגש עם התגלות השם, לא פריטת ווידוי החטאים שלנו, להארת התגלות מלכות השם. כדי להכיר בהתגלות הבורא יתברך שמו צריך דעת. אם אין לך דעת, אז העולם שטוח, אז העולם פיזי, אה? אם אין דעת, הבדלה מנהג. נכון. אבל כאן מדובר על דעת אמיתית, את ההבדלה שמים ואתה חונן. ההבדלה שייכת להכרה. הכרה היא תמיד מנקרת דבר, היא מבדילה. הכרה זה מלשון נחר. ההכרה מכירה דברים על ידי שהיא יוצרת ניקור בין דברים. זה שחור, זה לבן, זה זכר, זה נקבה, זה שניים, זה ארבע. היא מבדילה. הכרה שלנו היא מבדילה, אבל עומק הדעת שכאן היא מחברת, היא לא מבדילה. היא מחברת את העולם שלי עם עולם של השם שמתגלה אליי. אז אם כן, המכוון הוא להיות לו הדעת האמיתי להכרת התגלות הבורא יתברך, שמו. ועלו זאת, הצורך או התפילה על הדעת אינו לצורכו של אדם. למה אין מתפללים ברכה זו בשבת? זה לא אחד מהצרכים, מהבקשות, זה כל התשתית של הקיום האנושי. לזכות להכיר את השם יתברך, לזכות להתחבר להתגלותו. למה קוראים לזה עוד אחד מהצרכים, מהבקשות? הלא, זאת אינו לצורכו של אדם. אם כן, למה אין מתפללים ברכה זו בשבת? מה, בשבת אנחנו לא רוצים דעת, לא צריכים דעת. כמו שמבקשים, קדשנו במצוותיך ותן חלקנו בתורתך. ראי העובדה שהבקשה לקדושה, הבקשה לחלק בתורה, הם כן נמצאות בתוך תפילות השבת. אז למה הבקשה על הדעת, התפילה על הדעת, כמו בקשת הקדושה, כמו בקשת התורה, היא לא נכנסה גם לתפילה, שמו אותה כאילו באותו לבל, כביכול, אמנם היא ראשונה, אבל באותו לבל עם כל בקשת הצרכים של האדם, של ימי החול. שאלה ברורה? כן. נכון, אני אפשר להוסיף עוד כמה ברכות ב-18 שהן קשורות ללבל של חונן הדעת. למשל שיבנו אבינו תרדך. זה גם קשור לזה. אשריך, אתה שואל, זה רב צדוק ישאל את השאלה הזאת, כאילו אתה מדברת, דיברת את רב צדוק, הוא מיד ישאל את זה על השיבנו גם. שם הוא יעצר. הנה, הפסקה וגם ברכה שנייה של חול. סתכל בעמוד שאתה מסתכל עליו. גם ברכה שנייה של חול, השיבנו לתורתך. תחשוב, אם היית לומד עוד 10 שנים פה, אז בכלל היית אומר את רב צדוק בעל פה מעצמך. אשריך, ברור שכן. בוורסיה זו או אחרת. נורא לעשות כל מיני סיבובים, אבל זה... כן הלאה. לך לטכניון, אתה יכול לעשות דוקטורט אפילו. כן. הם מפצלים כוחות, מה שנקרא. והעניין הוא, אז השאלה היא צודקת, על השיבנו ברור, על האחרות... הן כבר צוללות יותר אל, סלח לנו, זה גבולי. בתוך החטאים, בתוך הזה, אפשר לזה, אבל השיבנו ובאמת והדעת, זה בקשה על הדעת ועל התשובה. מה זה אם לא להתקדש? מה זה אם לא חלקנו בתורתך? שואל רב צדוק. כנראה שזה נעוץ, באיזו הבנה אחרת של מה קורה בשבת. ועל גבי הרב צדוק יבנה לנו מה קורה בשבת תשובה. בסדר? והעניין הוא, על דרך שאמרו רבותינו, כל מי שיש בו דעה, כאילו נבנה בית המקדש בימיו. כאן רב צדוק מזהה דעה עם דעת. מה הייתה מה? מקדש ניתן בין שתי אותיות, דעת ניתנה בשתי אותיות. היינו, כי פירוש דעת, עכשיו הוא מעמיק את ההגדרה שהוא נתן קודם. למעלה הוא אמר,
המכוון בברכה שכונן אדם דעת, להיות לו הדעת האמיתי להכרת התגלות הבורא יתברך שמו. עכשיו הוא נכנס קומה נוספת בהגדרה הזאת. היינו, כי פירוש דעת הוא הכרה שמכיר בפנימיות הלב, שבכל ענייניו הוא מוקף מהשגחתו יתברך. לדעת שהשם מתגלה בעולם, לדעת שהשם מתגלה בכל, זה לא הכרה שכלית, זה לא הכרה פילוסופית, זה לא הכרה דמויית מדעית, שיש אלקטרונים בכל דבר, יש זה, אז הדתיים הם גם אומרים שיש נשמה בכל דבר. זה לא. תראו את ההגדרה שרב צדוק נותן, מה זה לדעת את השם, מה זה לדעת בבחינת להכיר את התגלות השם. כי פירוש דעת הוא הכרה שמכיר בפנימיות הלב. פנימיות הלב זה המקום שאליו עבדנו להגיע כל ראש השנה, שממנו עבדנו לתקוע, להתפלל, להתעורר כל ראש השנה. הוא המקום שעליו מכוונים רוב הדברים שאומר רב צדוק בפרי צדיק. הבינה, אתה יודע שזה מה שמביא לנו את החוכמה האלוקית, הבינה היא בלב. רב צדוק גם יגיד את זה עוד רגע, אומר את זה בהרבה מקומות. כן? ולבבו יבין, כתוב בישעיהו, ושב ורפא לו, אלא שיש הבנה שהיא הבנה אינטלקטואלית, הבנה במוח, יש הבנה במוח שמחלחלת קצת אל זה שהלב קצת מרגיש את זה, אבל רב צדוק הוא מתכוונן והוא מחפש והוא מכוון אל ההבנה היותר עמוקה בלב, מה שנקרא אובנטה דליבה, או בינת הלב. כלומר, שההשגות הכי עליונות שבמוח חיות בנקודה הכי עמוקה במעמקי החיים של האדם, במעמקי הלב. ומסמנים את זה בלב, כי זה לא גובה של השגה אינטלקטואלית או מיסטית או רוחנית, אלא זה השגה רוחנית שכגובהה ושורשיותה, כך עומק החיים שהיא מביאה. זה התכוון המדרש כשאמר, לשעבר תורה נתתי לכם, לעתיד לבוא, חיים אני נותן לכם. ידע? חיים אני נותן לכם, ורוב האנשים מפרשים את זה, אתה רואה? העיקר זה החיים, התורה זה החיים, החיים, וכל הזמן מדברים על החיים והתורה והחיים, ועושים סמינריונים ולא מבינים שום דבר, כי התורה היא עץ חיים. כלומר, כשהתורה היא לא נבחנת לפי כמה היא מצליחה להסתדר עם החיים העסקיים שלך או הכלכליים שלך או המעשיים שלך. הפוך, החיים המעשיים והכלכליים והעסקיים שלך צריכים להסתדר עם התורה, צריכים להתיישר לתורה, צריכים להתחבר לתורה. והתורה צריכה להיכנס כל כך למעמקי הלב שלך, שיהיה לך פשוט בכל דבר שאתה עושה, תורה נמצאת איתך. התורה נמצאת איתך בחיי המעשה, כשאתה מכניס את התורה למעמקי הלב שלך. זאת הייתה דרשה, זה לא רב צדוק. זה אינטרפרטציה על רב צדוק, אבל היא נוגעת כן להגדרה של רב צדוק של פנימיות הלב. קרי הנקודה היותר עמוקה של החיים, בסדר? שחיה את התכנים היותר עליונים והיותר נישאים ונשגבים. כי דעת הוא הכרה, תעקוב אחרי המילים, שמכיר, זה הכרה, זה כן הכרה, זה בא מהמוח, זה בא מהשגות העליונות, אבל שמכיר בפנימיות הלב, מה מכיר, מה תוכן ההכרה, שבכל ענייניו הוא מוקף מהשגחתו יתברך, הוא עטוף בהשגחת השם. לא רק שאתה אף פעם לא לבד, אתה אף פעם לא מנותק. ההכרה שאני חי מהשם כל הזמן, שהשם מתגלה, זאת אומרת, השם מתגלה ומחיה ועוטף אותי ומקיים אותי כל הזמן, ואני מוקף בהשגחתו יתברך, ההכרה הזאת היא צריכה להיות חיה במעמקי הלב. וזהו שאמר שהדעת, כמו המקדש, ניתן בין שתי אותיות השם הקדושים. וכמו כן במקום המקדש, היית עולה במקדש, אותו נעלה בסוכות לרגל, היו כל ישראל מוקפים בהשגחת אורו יתברך בכל פרטי עניינים. הייתה השראת שכינה במקדש, ירושלים קדושה מכל ארץ ישראל, בית המקדש קדוש מכל זה. ככל שאתה נכנס יותר פנימה, אתה עטוף
בשכינה, עטוף בשכינה זה לא עטוף בעננים. צדוק מבאר את זה. היו כל ישראל מוקפים בהשגחת אורו יתברך בכל פרטי עניינים. אז כן, הדעת הזאת של אתה חונן לאדם דעת, זה צריך יותר לדייק את המושג הזה. זה הכרה פנימית בהשגחה המתמדת של השם עליי. הכרה פנימית מאוד עמוקה, שהחיים שלי הם לא ציר מרחב נפרד מחיי השם, אלא החיים שלי עטופים, מחוברים לחלוטין בחיי השם, בחיים שהשם מחיה אותי כל הזמן. זה דעת, לכן דעת זה חיבור, וידע האדם את חווה אשתו. לכן בהרבה מקומות כתוב שדעת זה חיבור, דעת זה להיות מחובר, דעת זה לחיות מחובר, דעת זה לחיות בתודעה מתמדת שאני מחובר להשם, שהשם מלווה אותי, שהשם נמצא איתי בכל רגע, בין אם אני בלימודים, בין אם אני בעבודה, בין אם אני בכל דבר, בין אם אני אוכל, בכל דבר שאני עושה. ההכנסה הזאת של כל החיים, זה ההמשך של המלאכת השם בראש השנה. בראש השנה אתה פוגש את הגודל העצום, הוא נתנה תוקף, קדושת היום, כי הוא נורא והיום, וכולם נחפזים, כולם ביראה. אז זה יראה שהיא לא הולכת, לא באה להפחדה. זה יראה שדרכה אתה מכיר מצד שני, מצד אחד את הקוטן, את החלקיות, את הפער, את המרחק, מצד שני אתה מכיר את הגודל שאת מחיה אותך, שאתה חלק ממנו. עכשיו אם אתה הולך עם הגודל הזה וחי אותו, לא במחשבות ההיסטריות שלך, המפוחדות, אלא במעמקי הלב שלך, אז אתה מלווה, וזה כל הזמן. זה דעת. נמשיך. וזהו שאמרו בגמרא במגילה. מה ראו לומר בינה, אתה חונה לאדם דעת, אחרי קדושה? אחרי המלך הקדוש או האל הקדוש. למה היא הראשונה בבקשות? אבל רב צדוק הוא מדגיש שהגמרא שואלת לא למה זה הראשונה, למה היא צמודה לקדושה. יש קשר מהותי בין הקדושה לבין הדעת, לבין הבינה. שנאמר והקדישו את קדוש יעקב, ברכת המלך הקדוש, אתה קדוש, היא מכוונת כנגד יעקב אבינו, וסמיך לי וידעו טועים רוח בינה, גם בפסוקים זה בא כך. אין, כי ברכת אתה קדוש הוא כנגד בחינת יעקב אבינו עליו השלום. כי שלוש ברכות ראשונות, ב-18, ידוע שהם נגד שלושת האבות הקדושים. הראשונה נגד ברכת אברהם אבינו, לכן אומרים גומל חסדים טובים, שהיה מידתו בחינת אהבת חסד, וכל השתדלותו היה רק לגמול חסד עם הבריות, ולהכניס בליבם אהבת השם, שזה קשור בקשר מהותי. אברהם אבינו הוא הופעת החסד, כמו החסד של השם יתברך, לחיות את העולם, לתת חיים לכל, לאהוב אותם, להשפיע עליהם חיים. זה אברהם אבינו. חסד ואהבת השם, כי זה תרי רעין דה לא מתפרשין. החסד זה שפע החיים שבא מהשם, באהבתו את עולמו ואותנו. בסדר? ממילא מה שאברהם אבינו חי ועושה זה חסד. וההמשך הישיר של החסד זה למלות את אהבת השם, קרי את האהבה של מי שמשפיע עלינו את החסד, להכניס את זה בלבבות. לכן אברהם אבינו היה מגייר את האנשים ובאחד מגייר את האנשים, אבל זה בא באופן מהותי עם החסד. הוא לא עשה חסד כי הוא היה חברתי. סבבה? הוא עשה חסד כי הוא היה המאמין הראשון. והמאמין הראשון הוא חי את מה שהשם משפיע על המציאות, את החסד. השם משפיע את החסד לעולם באהבתו אותנו. ממילא אברהם אבינו התוצאה ישירה, שזה שהוא עשה חסד והשפיע חסד עם כל המציאות, זה השפיע עליהם אהבה. איזה אהבה? אהבת השם. ולימד ולהכניס בליבם אהבת השם. כי הוא הביא את האהבה בבחינת חיים, והוא הביא בה עוד קומה של הבנת מאיפה החיים האלה באים. הרי ככה המדרש מספר שהוא היה מאכיל אותם, ואז היו אומרים לו, נברך אותך. אמר לו, אל תברכו אותי, תברכו את השם. בסדר? זאת אומרת, הוא עשה חסד, אבל לא השתמש בו כדי לעשות מכון להחזרה בתשובה. אלא כשהם רצו לברך, הוא אמר לכם, אני לא פקטור פה, אני סתם צינור. החסד הוא בא ממקור החסד. אומר לו, ממקור החסד? מה? השם יתברך. אז שאתם רוצים לברך אותי, תתכתבו עם המקור האמיתי של החסד שלכם, אני רק הצינור. אז אברהם הוא צינור החסד.
זה אברהם אבינו. לכן בברכה הראשונה בברכת אבות מגן אברהם, זה גומל חסדים טובים. אבל זה אנחנו אומרים על השם, כן? השם הוא גומל חסדים טובים, ודרך אברהם אבינו הוא קודם כל הביא את האמונה לעולם, הביא את אהבת השם להכרה, הביא את החסד, וממילא השם, אנחנו קוראים לו, מתארים אותו, ברכה הזאת, גומל חסדים טובים. וברכה השנייה, אתה גיבור, כנגד בחינת יצחק אבינו עליו השלום, מידת גבורה, שהיה מידתו לעבוד השם יתברך ביראה ופחד, שנאמר, כמו שנאמר, ופחד יצחק היה לי, יעקב אבינו אומר. לא להתבלבל, לאורך הרבה בפרי צדי וגם ברישאי לילה, גם הפחד שרב צדוק משתמש בו פה, הוא לא הפחד הפסיכולוגי, הוא לא הפחד של זה, אלא הוא הפחד שקשור ליראה, פחד יצחק היה לי. זאת אומרת, הכרת האדם, כמו שראינו לאורך כל השבועות האחרונים, הכרת האדם בחלקיותו, בפערים שלו, בסדר? ואל מול הגודל האלוקי. די יצחק. אמנם יעקב אבינו עליו השלום, שימו לב, הוא עכשיו מסביר את התא קדוש. יעקב אבינו עליו השלום לא היה לו בייחוד מידה פרטית. לאברהם יש מידה פרטית, חסד. ליצחק יש מידה פרטית, גבורה. היה מתבקש לומר שיעקב אבינו, המידה הפרטית שלו זה תפארת, אמת, תיתן אמת ליעקב. לא, צדק לא הולך לשם. צר. לא היה לו בייחוד מידה פרטית. רואים במובלה שהוא טוען שהאמת והתפארת זה לא מידה פרטית רגילה. לא מידה מפרטת רגילה. רק, הנה הוא מסביר, שבכל תהלוכותיו היה דבוק בו יתברך. זה המידה שלו. לכן אפשר לקרוא ליעקב אבינו אמת, כי אמת זה חותמו של הקדוש ברוך הוא. אמרנו בו ששונה. מה אמרנו? ותהר ליבנו. ככה סיימנו את הבקשות. אם יש לנו בקשות, בראש השנה זה מה? קדשנו במצוותיך, כמו שבת, ותן חלקנו בתורתיך, סבענו מטובך, שמח נפשנו משועתוך. אצל הספרדים הנוסח טיפה שונה, בסדר? אבל כולם מתכנסים לתהר ליבנו לעובדך באמת. תהר ליבנו לעובדך באמת. שהוציאו ספר זיכרון, ספר מאמרים, לרב עמיטל, אז קראו לו לעובדך באמת. כי רב עמיטל עשיר, שהוא היה בטרנס, בשמחת תורה, ואני חושב שגם בפורים, זה היה ותאר לי בנו לעובדך באמת. זה היה עולה לנוסק לגבעים. זה שמו על זה שם. אפילו שהוא היה שמאלני, כמעט מימד, הוא לא בקו של בני דוד. מה לעשות? אבל היה תלמיד חכם גדול ואיש אמת. צריך להגיד את זה. איש אמת. אפשר לחלוק עליו. היה איש אמת. ותהר ליבנו לעובדך באמת. ואומר רב צדוק, אנחנו אומרים עם זה, תהר ליבנו לעובדך באמת, כי אתה אלוהים אמת. ודברך אמת. כי אתה אלוהים אמת. כשאנחנו אומרים, ותהר ליבנו לעובדך באמת, כי אתה אלוהים אמת. ככה צריך להגיד. אנחנו מתאר לי בך, ותאר לי בן לעובדך באמת, עד כאן סוף בקשות. אוקיי, הנמקות לסיום הברכה, כי אתה אלוהים אמת, ברכה אמת וקיים לאט. לא. ותאר לי בנו לעובדך באמת, כי אתה אלוהים אמת ודברך אמת. בסדר? אז אפשר להגיד על יעקב אבינו שמידתו אמת, רק אם אנחנו מבינים שזה כנראה לא מידה פרטית. זה שבכל תהלוכותיו, היה דבוק בו, התברך, לכן גם משעת השינה היה מקושר בהשם התברך, כמו נאמר, ויחלום חלום, והנה השם ניצב עליו גם בשינה. וזהו בחינת קדושה. אנחנו רגילים להגדיר קדושה כנבדלות. ורב צדוק עכשיו הוא פותח הבנה נוספת על מושג הזה. מה זה הנבדלות של הקדושה? זה לא נבדלות במובן שאתה מלאך, שאתה מנותק. אתה מנתק מהחומר, כן, אבל זה אומר שהחומר כולו
נהיה קדוש, שבכל תהלוכותיו הוא דבוק לגמרי לשם יתברך. זה לא ההתנתקות המיסטית, ההודית, המזרחית, שהיא מבינה את הקדושה או את הנבדלות או את ההיבדלות כהחומר, כנירוונה, כשחרור מהחומר. זה בדיוק הפוך, זה להכניס את כל האלוקות, את כל הנבדלות, אל תוך החומר, בלשונו של רב צדוק, שבכל תהלוכותיו היה דבוק בו יתברך, תגיד לה שאני בשיעור ואני יוצא בשיעור, שבכל תהלוכותיו, בכל תהלוכותיו היה דבוק בו יתברך, אפילו כשהוא ישן, היה מקושר בהשם יתברך. כמו שנאמר, והיה חלום, והנה השם ניצב עליו, וזהו בחינת קדושה, שעל זה נאמר, והקדישו את קדוש יעקב. קדוש יעקב זה שהקדושה של השם יתברך, שהאבות הם מרכבה לה, שמופיעה דרך החסד של אברהם, ומתפרטת דרך יראתו של יצחק, מתאחדת לגמרי ביעקב. ואנחנו יעקב, אנחנו ישראל, אנחנו כאומה, בסדר? הוא היה משהו מיוחד? אמרה, אנחנו כעם, עם ישראל, בית יעקב, אנחנו כעם, כנשמה, כמכלול, כאומה, מגלים את מה שיעקב אבינו מגלה כאב, כאבי האומה. ומזה באים לבחינת הדעת, שבכל התהלוכות החיים שלך, אתה דבוק בו יתברך גם בשינה, מזה באים גם לבחינת הדעת, שהוא גם כן הכרה בהשגחתו יתברך, על כל פרטי הנהגת האדם בעולם הזה. באמת שהמגיד ממזריץ' נפטר, אז החסידים התלבטו במי לבחור, בסוף ברחו למלך מליז'נסק. סמכו וזה, נסעו איתו לליז'נסק, היה דרך ארוכה, אז בדרך נעצרו באיזה, היום קוראים לזה מוטל, אז קראו לזה אכסניה. עצרו שם, והיה באמצע היום, אבל למלך אמר להם שהוא עייף מאוד, הוא צריך לנוח. טוב, נכנס לנוח, השן, שעות, שעה, שעתיים, שלוש, חסידים, מהו מה זה, זה היורש של המגיד, זה בחרנו לרבי, חורף באמצע היום, ככה, באמצע החיים, מה קרה? מה אני? תבאסו? מזל, היה שם הרב זוש, האח שלו. אמרו לו, הרב זוש, אבוסיסדוס, מה זה, תעשה משהו. אמר להם, בואו איתי. לקח אותם איתו, עמד בפתח של החדר, יושב פה רב למלך ישן, שם את היד הכיסת המזוזה. כיסת המזוזה, רב למלך התחיל לזוז. אמרו לו, מה זה? אמר להם, תראו, הוא כל הזמן בשיבית ישם לנגדי תמיד. כשהוא ישן, אז המזוזה היא השיבית ישם, אבל כיסיתי את המזוזה, אין שיבית ישם נגדי, הוא חייב להתעורר. אמרו, ברוך השם, שלא עזב אותנו ולא רואה. זה בן אדם, גם כשהוא ישן, הוא מתכתב עם המזוזה של החדר, כדי שהיא תחזיק לו את השיביתי השם לנגדי תמיד, ואם אין לו שיביתי, אז הוא לא יכול לשם. זה מה שכתוב פה, שגם בשינה, יעקב אבינו, גם בשינה השם ניצב עליו. טוב, שיורים דה שיורים מזה, זה. מה אצלנו? יש פשוטים. מזה באים לתבחינת הדעת, שהוא גם כן ההכרה בהשגחתו יתעלה. על כל פרטי הנהגת האדם בעולם הזה. ובוודאי, יש נפשות גבוהות במדרגה שהן במעלה זו תמיד. בסדר? רב צדוק, הרב, הרב נרי היה מספר שכשהרב זצל היה בא לה, הוא היה, אומר, היה גם הרב הראשי וזה, אז הוא לא היה נמצא הרבה בישיבה, אבל כשהוא היה נכנס לישיבה, אז זה היה כאילו שבת נכנסה. היית מרגיש כאילו שבת הגיע. אחר כך רב נרי מספר. לפעמים הוא היה בא גם עם כל מיני רבנים ותלמידי חכמים אחרים, תלמיד חכם הוא בחינת יוטוב, אבל הרב זצל הוא היה בחינת שבת. כאילו הרגשת ממש כאילו מישהו בא מעולם אחר. באמת הרב חרלאפ כותב שהוא אף פעם לא ירד מתחת לעשרה טפחים. ככה הוא היה. שאלו פעם את רב אריה לוין, תגיד, למה, מה נדבקת ברב זצל כל כך? אז הוא אמר, תראו, אני ראיתי הרבה גדולים. הרב חרלאפ ורב אריה לוין, היה להם תכונה מיוחדת, מדרגה מיוחדת בשימוש תלמידי חכמים. היה להם איזה עניין כזה. זה נפשות מיוחדות כאלה. אז הוא אמר, תראו, אני ראיתי הרבה גדולים. והרבה מהגדולים, אז אתה רואה, כאילו, בישיבה וזה וזה וזה.
אבל כאילו אתה רואה לפעמים הוא בנעלי בית, אומר הרב זצל, בחיים הוא לא היה בנעלי בית, לא נעלי בית פיזיות, בחיים לא ראיתי בו אפילו שנייה של קטנות, לא ראיתי בו שנייה של קטנות. זה אנשים שהם בשיביתי השם נגדי תמיד, זה אנשים שהם בראש השונה כל הזמן. הרב רביסר זלמן מלצר, הוא היה בנופש עם הרב זצל בקרמל, אז היום דיברו בדברי תורה וכן הלאה וכן הלאה, ואז כאילו היה מנחה, אז עמדו התפלל מנחה. אז אחרי שהם התפללו מנחה, אז רבי יוסף זלמן אמר, הלוואי אליי מנחה ביום כיפר כמו המנחה שלו ביום חול. הלוואי שאני אתפלל ביום כיפר.